היו עליי הרבה הרבה אנשים, וזה פשוט היה בהחליק למדרגות אחד על השני, ופשוט עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר אנשים, עד שהשוטרים החליטו להוציא את הגדרות מהצדדים, ופשוט לככה לנסות לחלץ אנשים. לקח זמן. למתיים שכבתי, אני זוכר ששכבתי על מישהו, הוא לא נשם. אני הגיע שלב שמישהו פשוט דחף לי, הוא פשוט רצה לזוז, דחף לי אגרוף לפה. הרגשתי איך אני מפסיק לנשום. ואמרתי לו, התחלתי לצרוח, תציל אותי, תעיף את היד. וצרחתי גם לאנשים, יש לי ילד בבית, תצילו אותי. ואף אחד לא ידע מה לעשות, פשוט זרקו מים מלמעלה על אנשים, זה מה שהיה להם בינתיים מה לעשות.